להיות תלנתי זה לא רק עבודה וקריירה, זה ממש שנייה החיים שלך וחלק ממך ומה שאתה עושה ממי שנהיית. לפני 4 שנים, איליה גרד מירושלים הצליח להתברג לתחרות בינלאומית בבנקוק. הוא מימן את הנסיעה בעצמו, ולאחר התחרות הוא הגיע להבנה. נער בן 21 שרוצה להתמקצע באגרוף תאילנדי, מוטב שיעשה זאת בתאילנד. אני החלטתי פשוט להישאר, לא לעזוב, כי אם הייתי חוזר לפה, היה לי קצת קשה להמשיך את ההתקדמות שלי, שהייתה מאוד מהירה באותו זמן. בשנים האחרונות הוא הפך לשם מוכר בעולם האגרוף התאילנדי. הוא התחרה במלזיה, מדינה שאימה אין לישראל קשרים דיפלומטיים, ואפילו השתתף בה בתוכנית ריאליטי. Hi, my name is Ilya Grad. I'm living in Thailand, but I represent Israel. מאז הוא זכה בשני תארים בינלאומיים במשקל 71 קילו, כולל התואר של התאחדות IFMA היוקרתית. איליה בקרב הראשון שלו בארץ, הספיק בנוקאוט ב-12 שניות. למרות הרזון, ילד קטן, רזה וחזק, אבל הוא מהווה דוגמה להרבה הרבה הרבה צעירים ברחבי ישראל, בעיקר בפריפריה. לאחרונה עם הניצחונות בקרבות, איליה גם החל להרוויח קצת מהאגרוף, אך כדי להתפרנס באמת הוא עדיין זקוק לעיסוק צדדי. התחלתי גם לדגמן מהצד, עבודה שהיא מינימום מאמץ ותשלום ששווה את הזמן, אז אני מנסה לשלב. איך זה עובד ביחד, אגרוף ודוגמנות? זה לא הכי עובד ביחד, אבל תמיד בין תחרויות יש לך קצת זמן לנוח וללקק את הפצעים. אז בזמן הזה אני מדגמן. בקרוב איליה יחזור לבנקוק ויחל להתכונן לקרבות ההגנה על התארים שבהם זכה. ומוטב שיתכונן היטב, כי במקרה שלו, מכה אחת יותר מדי ולא רק התואר בסכנה, אלא גם הפקות האופנה. זה מה שנשאר מאופני הכביש של בוקר.